זה ההורים שלי יצאו לי. שאלת למה. ומה היא אמרה אחרי זה? מתאים לך שם שני? ומה אמרת לה? זה לא שם, אני לא מכירה את השם הזה. אמרתי לה להתראות ביי, אני יכולה ללכת. ומה היא אמרה? טוב ביי. איך היא הייתה נראית בכלל? הייתה מאוד מאוד. בואי מילקי, זה לא הבית שלך. מילקי, את רוצה להתפנות או לא? תגידי לי כבר. אני קונה לתוך שנייה. אבל גם אני הראשונה שנכנסת ואז זאת אתה מתכנס עם כלב, נכנסתי איתה, היא לא העירה לי איזאתי. הנה, על אמא שלך חוטה. חתולה שחורה. אולי זאת האמא של התינוקת הקטנה שהבאנו אותה והיא מתה וצריך להגיד לה שהתינוקת שלה מתה. הילדה שלה לולי שמתה. אני לא יודעת. כאילו בואי מיקי. אבל שאני אם היא הייתה מחוסנת לא היינו יכולים עדיין להוציא אותה. אז כאילו למה תדברת? זה כואב לה שזה נוגעים בה. אפשר לעבור, לא? אבל תגידי לי אם זאת הייתה היא, או שזה היה מישהו אחר, אוקיי? או שעכשיו זה מישהו אחר. תגידי לי אם זאת לא הייתה היא. בואי חמודה. תן לי זאתי? זאתי, תבדקי אם זאתי. האישה הזאת שאם היא נתנה לך להכניס את מישהו, תראי אם זאתי, או שזה בכלל פתוח. זה פתוח כאן? בלי דחינה מחיים ואנשים מילואים. סגור. הסוף פרפר פעם. אז שני, עכשיו תורך לחכות בחוץ. לא, אבל שני. אבל את כמה פעמים היא מחכה לך בחוץ. לא שני, קחי אותה. לא, אסור.